בחדשות הבידור והאקטואליה של לוס אנג'לס, whatsnewla.info. היום אנחנו כאן שוב בנושא חינוך, ושוב עם רוני ממרן מנעלה, ואנחנו כאן, בגלל שביקשתם, הבאנו אימא ובן שהם משתתפים בתוכנית נעלה. שלום נורית. שלום. איך זה התחיל כל העניין הזה? הילד התלהב בישראל בחופשה האחרונה, ופתאום גילה שיש לו מלא אחים, מלא אחיינים, והחוף, וכל האווירה בישראל. הוא אומר, אני גמרתי עם אמריקה, אתם רוצים, תבואו אתם, אני הולך. ובאיזה גיל זה התחיל, תספרי? הסיפור האהבה שלו התחיל בישראל בגיל 10, אבל צבא הוא תמיד רצה, מאז הוא נולד עם מגן דוד ביד, הוא תמיד רצה צבא. וזהו, ואז כשאחרי החופשה כבר היה לו מאוד קשה בבית ספר פה, הוא חלם ישראל, אז התחלתי to Google. To satisfy את הבן שלי. ומה מצאת? אז חיפשתי youth, Jewish, high school, Israel, ומצאתי את פרויקט נעלה. ועד עכשיו את מרוצה? מאוד. שנה ראשונה או שנייה שלו? שנה שנייה שלו, והכי מצחיק זה כשהוא בא אליי, הוא כבר מתגעגע לחזור הביתה לבית מוסינזון. אז שלום שלומי. שלום. תספר לי על השבתות, ומה עושים בשבת אחד בחודש? כל חודש, שבת אחד, חייבים להישאר בפנימיה, שזה מאוד כיף שכולם נשארים ביחד, כולם עושים קידוש ביחד, אוכלים, מתלבשים יפה, וחייבים ללבוש לבן לכבוד הקידוש, ואז אחרי שאוכלים יש הפסקה ויש לנו גם דיסקו, כולם עוקדים ביחד, מאוד כיף. חלק מהשבת גם כן עושים הרבה פעוליות ספורטיביים. כולם לובשים חולצות של הקבוצה שלהם, כאילו עושים את זה לבד, ציור יפה ושמים את זה על חולצה, וכולם עושים את זה ביחד. ולמשל, הקבוצה שלי זה קבוצת ברק, ויש לנו יד ככה עם ברק, עם היד, וזה מאוד כיפי שכולם מתלבשים באותו חולצה, ו very cheerful, הרבה spirit. ועושים הרבה ספורט ביחד וקונטסט. לגבי הטיולים, כמה טיולים בשנה יש לכם? ביוד יש לנו מלא טיולים, עם כל הזמן הפנוי שיש לנו, וזה גם עוזר לנו ללמוד יותר על התרבות הישראלית. מאוד כיף, like hiking, וכל מיני דברים כיפים. ביוד א' פחות, אבל מרוב שיש לנו מבחנים, שאין לנו כל כך הרבה זמן ללכת לטיולים, אבל עדיין משתדלים לקחת אותנו לטיולים. למשל, הלכנו למטולה, והלכנו גם ללונה פארק וכל מיני מקומות. שנה שעברה גם הלכנו לאילת, כל שנה הם רואים לנו, יש לנו טיול שנתי. יצא לך כבר לצוף בים המלח? כן. זה מטעם הלימודים או עם המשפחה? זה גם. לך במקרה, אני יודעת אישית שיש משפחה בארץ, אבל מה קורה עם ילדים שאין להם הרבה משפחה? יש להם משפחות מאמצות שם? רוב החברים שלי בפנימיה אין להם משפחה בארץ, אז הפנימיה נותנת להם משפחה מאמצת, זה נשמע לי מאוד קשה, אבל כל מה שאני שואל עליו, על המשפחות האלה, מאוד מאוד רגילים אליהם ועוד נוח להם איתם, וכמו משפחה רגילה. תודה רבה על התשובה הכנה הזאת. את רוצה להגיד משהו לסיום? אני רק אומרת שזה אתגר, זה קשה, אבל זה לא חוזה, אפשר לנסות. ואני שמחה שעשינו את זה. היה קשה, אבל אני שמחה שרצנו עם ההחלטה הזאת, כי אני רואה את התוצאות. את מרגישה שזה מכין אותו לחיים? ועוד איך. אני ואת יודעות, בתור כאלה שגדלנו בישראל, את החינוך, כמה הישראלים עצמאים, הצעירים יותר. ובמיוחד, אני רואה גם הרבה חברים של שלומי שעדיין לומדים פה בתיכון, כולם מדברים על לעשות צבא בארץ. ואני חושבת, לפי דעתי, בגלל שהמנטליות היא מאוד שונה, אני שמחה שבחרנו שיש לו את השלוש שנות טרום צבא, להרגיש להיות ישראלי, ובהרבה יותר קל להיות חייל ישראלי, אם אתה מתחיל לפני זה.
אז אני כן, אני שמחה. אני בעד. זה בעצם, אם בכל מקרה הוא היה מתעקש לעשות צבא, זאת אומרת, עדיף שלפחות יקבל קצת מנטליות ישראלית כשהוא הולך ליחידה הצבאית. ורוני, אני רוצה לחזור אלייך, ספרי לי שוב על האחוזים המסחרים, כי דיברנו על כיף, דיברנו על טיולים, אבל אני רוצה שתספרי לי על אחוזי ההצלחה בבגרויות בנעלה. אחוזי ההצלחה בקרב ישראלים באופן כללי זה 58% אחוז מהילדים מסיימים תיכון עם בגרות מלאה, וילדי נעלה 94%. זה תוכנית לימודית, הילדים הולכים ללמוד, הילדים מקייפים, מכירים את הארץ. באמת, החלטה נכונה, יש הרבה אנשים שרוצים לעשות צבא בארץ, וזה באמת, התיכון זה הכנה נהדרת להמשך חיים בישראל. ההורים מרוצים, הילדים מרוצים, ואני מקווה שיהיה עוד ילדים בתוכנית. תודה רבה, רוני. המספר שלך והאתר של נעלה יופיע לנו על המסך עכשיו, ואני מודה לכם שצפיתם בנו, אני מקווה שענינו לכם על שאלות, אבל אם יש לכם שאלות, רוב התשובות נמצאים באתר, ואם יש לכם עוד שאלה שלא נמצאת באתר, תתקשרו לרוני. תודה רבה, אתם צופים בוואטס נעלה חדשות הבידור והאקטואליה של לוס אנג'לס. תוכנית נעלה היא תוכנית בינלאומית, הממומנת במלואה על ידי משרד החינוך. בואו, הצטרפו.